שלום לכולם, אני אולג, מנהל מחלקת קו בחברת RBM. כבר 17 שנים המחלקה שלנו נותנת תמיכה למשתמשי אוטוקאד מכל הקשת ענף הבנייה הישראלית. בין הלקוחות שלנו אדריכלים, מהנדסי אינסטלציה, מהנדסי חשמל, קונסטרוקציה, בעצם כל היועצים מעורבים בתהליך הבנייה בין הלקוחות שלנו. הניסיון של 17 שנים האלו מלמד אותנו חד משמעי. רוב הבעיות שאתם חווים יום יום באות משני דברים, או מחוסר ידע, או מהרגלים לא נכונים בתהליך בניית השרטוט. בעצם אפשר למנוע כ-90% מבעיות שאתם מתמודדים איתם יום יום בעזרת הרגלים נכונים בתהליכים נכונים ועבודה עם אוטוקאד. כדי לבדוק מקור הבעיות ודרכי התמודדות איתם, החלטנו לפנות למומחים. והיום אנחנו מארחים דני קורן, מומחה אוטוקאד, מומחה הדרכה, קד מנג'ר ואוטוקאד אקספרט עילית. שלום דני. אהלן עולה, מה העניינים? שמח להתארח אצלכם כרגיל, אני כבר בן בית לא רוצה להגיד. הצגת אותי די נכון. האמת שהרבה שנים אני קשור עם אוטודסק. הסיפור הזה של אוטודסק אקספרט עילית התחיל באוטודסק לפני 2.5-3. הם בעצם הקימו איזושהי תוכנית שאומרת בוא אנחנו נעזור לך, לעזור לנו, לעזור לך, בעצם לעזור לקהל היעד או לקהילה שאיתה אתה עובד, מה שנותן הרבה מאוד גישה ישירה להרבה מאוד אנשים באוטודסק, זה קשר מאוד מיוחד, אני שמח שאני כאן. באת לשאול אותי על שאלות שהן מאוד קרובות לליבי, אני מאוד שמח. אוקיי, אנחנו מכירים כבר 20 שנה, ו-20 שנה אתה נלחם בסטנדרטיזציה, בעבודה נכונה, באוטוקאד. אז למה בעצם אתה לוחם כל כך הרבה זמן? למה זה כל כך חשוב? זאת שאלה נהדרת. אני חושב שבעיקר בגלל מבחן התוצאה. סטנדרטיזציה יכולה לחסוך למשרד הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד משאבים, הרבה כסף בעצם. די בקלות אפשר לחסוך 20% מהזמן שעובדים בו על אוטוקאד. זה לא מעט. יש לזה ערך עצום, ובאמת זה לא איזו גחמה אישית שלי שאני רוצה שכולם יעבדו נכון, אני פשוט חושב שיש לזה משמעויות חומריות מאוד ברורות. זה הסיבה כזה. אוקיי, זה ברור, אבל השאלה של $1,000,000, איך? מדוע? איך אתה יכול לעשות את זה? שאלה מצוינת, אני רוצה לנסות להסביר את זה ואחר כך אני אבקש משהו. יכול להיות מצב היפותטי או פחות היפותטי של שני אנשים במשרד בלי לדעת זה על השני, כרגע למשל בונים את אותו בלוק. זה לא ביזנס לייק, זה לא ארגוני, זה לא היה מערכתי, שכל הדברים שאמורים להיות סטנדרטיים הם לא נמצאים במקום מרכזי אחד, כמו שיש בדרך כלל בשרת במשרד או במקום אחר. ואז מה שזה יוצר, זה יוצר בעצם תלות או יוצר זיהוי של שרטוט מסוים עם איש מסוים, ואז הגמישות הניהולית של להגיד למישהו קח את הפרויקט של מוישה ותעבוד במקומו, הפרויקט הזה יוצר בעיה קשה. ואני רוצה להציע אולי להראות דוגמה של איך נראה משרד כאוטי בלי קאט סטנדרט, מול איך נראית עבודה בתוך קאט סטנדרט, אם אפשר נראה. אין בעיה. קודם כל בשביל הנימוס אני ממש מודה לך שנתת לי להראות את הוידאו הזה, זה נורא נחמד להראות וידאו בתוך וידאו, ומה שאני הולך לעשות עכשיו אני הולך להשתמש בכלים שנמצאים בתוך מערכת שהיא סטנדרטית, אבל אני אדמה קודם מה היה קורה אילו זה היה הסרטוט שלי והייתי צריך עכשיו לתת מידות,
אני אומר מה הבעיה, בוא נלך לקובץ מסוים שיש בו את המידות שאני רוצה, בוא נחזור לקובץ שלי, בוא נפצל רגע את המסך לשניים, בוא ניקח איזושהי מידה שיש פה ונביא אותה לכאן. עכשיו תראו, במידה הזאת כבר אתם רואים, עשיתי משהו שעוד לא עשיתי אותו, אז הכל בסדר. בתוך הקובץ בצד שמאל אני מסתכל על הרשימה של הקנה מידה, יש לי רשימה קצרה. בתוך הקובץ בצד ימין אני מסתכל על אותה רשימה, יש לי רשימה כאורך הגלות עם אינצ'ים, בלגנים, אני לא רוצה את כל הבלגן הזה, לכן לא כדאי להביא את זה לכאן. בואו נסגור את הקובץ הזה ונחשוב רגע מה קורה במשרד שהוא סטנדרטי. אז משרד שהוא סטנדרטי אומר אין בעיה. אני יכול ללכת לאנוטייט ואני יכול להשתמש באחד הסטיילס שבוודאי בנויים או מובנים בתוך המערכת. היום ב-2016 כבר אין לנו בעיה, אנחנו יכולים לכתוב פודים ולהגיד לאיזה layer משוייך ה-dimensions, יכול להיות שהוא מחובר כבר ישירות ל-layer dimensions וזה יפה מאוד. אלה מאיתנו שעדיין לא עברו ל-2016, זו לא הסיבה בשביל לעבור ל-2016, אבל תדעו לכם שיש דבר שכזה. מה שכן אני יכול להגיד זה שאילו נתתי מידות, נגיד שאני אעשה איזשהו quick dimensions על הדבר הזה. בואו נעשה איזושהי מידות מהירות, נבחר את הגיאומטריה הזאת, וניתן את המידות למשל האלה באזור הזה. אבל אני רוצה לתת גם מידות בצורה יותר סטנדרטית, כמו שאנחנו רגילים לפעמים, ואני יכול להגיד בוא ניתן את המידה מכאן לכאן, דרך פה, בוא נעשה איזשהו continue, תכף אנחנו נטפל בחיווי הזה שהיה לנו פה, בוא ניתן איזושהי מידת continue שלוקחת את הנקודה הזאת ואת הנקודה הזאת. ואפילו בוא ניתן איזושהי מידה מסכמת. בוא ניתן מידה מסכמת שאומרת בוא ניתן מידה גם מהקצה הזה ועד הקצה הזה שעובר דרך כאן, ואני בכוונה לא קובע לו כרגע מרחק. והכל סבבה, נתתי מידות אופקיות לכיוון אחד, זה מספיק טוב לי. החיווי הזה אומר שיש פה איזושהי בעיה עם המידה, היא לא אסוציאטיבית לחלוטין לכל המערכות שאני רוצה. שימו לב שאני יכול להיות במקרה, בטעות, במקום שיבחר במקום את ה-end point, יכול להיות שהוא יבחר פה איזשהו node או משהו, אז אני בוחר ב-247 שלא רואה nodes, רואה רק end points, והנה המידה מסתדרת, אותו דבר אני עושה למידה הזאת, תן לי בבקשה מכאן ועד כאן. אני יכול דרך אגב את הנקודה הזאת להזיז לכאן, אני לא צריך אותה איפה שאני צריך לעשות את זה מאוד יפה, מאוד בזהירות, ואז המידה היא אסוציאטיבית לחלוטין. זאת אומרת שאם הגיאומטריה הזאת זזה לאיזשהו מקום, לכאן, מה לדעתך יקרה? נכון, המידות תבואנה יחד איתו, הכל סבבה, ומאוד כדאי לעבוד ככה, בגלל שאוטוקאד יודע לעשות את זה, ומאוד כדאי לדעת לעשות את זה. אז אנחנו עשינו מה שעשינו, גמרנו לתת מידות, דיברנו על הספייס הזה שיש לנו פה, על המרחק הזה בין הדברים האלה, עוד לא דיברנו על קנה מידה, תכף נדבר גם על קנה מידה, ואני יודע שלא כל העובדים במשרד שלי יודעים מה זה dimension dim space. אבל אם שמתי להם את זה במקום שקשור למידות, והם ילחצו פעם אחת ויפעלו לפי ההוראות, יגידו select base dimension, וסלקט את הדימנשן שאליו אתה רוצה לעבור במרחק מסוים, אתה יכול לעשות את זה אוטומטי, ואז זה נגזר מפרמטרים של המידות, אתה יכול לתת פה ב-1 ל-50, מרחק של 50. וקיבלת את מה שאתה רוצה, אנחנו עכשיו ב-1 ל-50. אם נעבור עכשיו ל-1 ל-100, אז כמובן שהמידות האלה שהן מידות אנוטטיביות לא תופענה פה, עד שלא נגיד להם שאנחנו רוצים שהן תופענה. סכנה לציבור בדמות כפתור פלאים שנקרא אוטוסקייל, שיש לו פה איזשהו ברק כזה, שזה בעצם המכת ברק שתקבלו אם תשאירו את הכפתור הזה דולק כל הזמן. אני עכשיו יכול באופן רצוני ללחוץ על הכפתור בצורה מודעת ולהגיד תעבור עכשיו ל-1 ל-100, כל המידות האלה גם עברו ל-1 ל-100. אלא מאי? אם אני אשכח לכבות את זה בכל קנה מידה שאני אהיה, גם קנה מידה שרירותי לגמרי שאני אהיה בו באותו רגע מאיזושהי סיבה, אוטוקאד ימשיך להוסיף כל מיני קנה מידה
בלי שליטה. ולכן, אחד הדברים הסטנדרטיים הראשונים שאני עושה בכל מקום שאני נוגע, אני מוריד את האוטוסקייל. אז גיליתי לכם את אחד הסודות. זה לא נראה טוב כאן, נכון? זה קצת יותר מדי צפוף, אבל בקנה מידה 1:50 זה נראה בסדר. 1:50. הגודל הזה והמרחק הזה נראים בסדר. בואו נלך עכשיו בחזרה ל-1:100. ובואו נגיד לאוטוקאד שאנחנו עוד פעם רוצים לעשות dim space, וניקח עכשיו כל אחד מהמידות ברצף הזה ואת המידה השנייה, ונקבע לו עכשיו מרחק של 100. ועכשיו זה נראה בסדר גמור. המרחק הוא שונה בין 1:100 ל-1:50, וזה דבר סטנדרטי של המשרד שלנו. זאת אומרת שכל הרצועות של המידות, כל הסטרינגים האלה שירוצו מסביב למבנה, מידות כלליות, מידות חלקיות, מידות גושיות וכן הלאה, מידות של פתחים, אנחנו נוכל לשלוט בהם ככה שהסרטוט ייראה תמיד טוב, תמיד סטנדרטי, תמיד נכון. וזו הייתה דוגמה קטנה מאוד של מה שאפשר לעשות כשעובדים מכלים סטנדרטיים, מסביבת עבודה שיוצרת מידע סטנדרטי. לפני שניפרד אני אתן לכם סתם איזה דוגמית קטנה, ואני אגיד שיש לי איזה טקסט שאני לא רוצה לכתוב, או יש לי בעיית ספלינג מאוד קשה בעברית, או שאנחנו קיבוץ גלויות במשרד. אז כל דבר שכבר כתבנו פעם, אפשר לאסוף אותו ולהכניס אותו לתוך ספרייה, ולהכניס אותו לתוך הסביבה הזאת, ולהגיד שהוא ייפול בגובה הנכון, בסטייל הנכון, וכמובן אפילו בשכבה הנכונה. אפרופו שכבה, הנה זה מולטי לידר שאין לו חצים ואין לו ריבועים. אני יכול לעשות פה קסטומייז קטן ולבקש שפעם הבאה שאני אגע במולטי לידר, האוטוקאד שלי הוא חדש יחסית, אז לא גמרתי לתקן את כל הדברים שאני אוהב לתקן. פעם הבאה שאני אגע במולטי לידר, אני רוצה שהוא יראה לי למשל באיזה לייר אני נמצא, והאם הצבע שלי הוא ביי לייר. עשיתי apply ו-OK. ומאותו רגע, בפעם הבאה שאני אגע במולטי לידר, זה מסוג הדברים שעושים באוטוקאד רק פעם אחת, אז הוא יגיד לי, הלייר שלך, הצבע הוא ביי לייר, והלייר נקרא טקסט. זהו, זה ההבדל בין לעבוד סטנדרטי ללעבוד לא סטנדרטי. קל מאוד להכניס מישהו למשרד לעבודה, ולהציע לו איזושהי סביבה שבכל מחשב שהוא יישב זה יהיה אותו דבר, כל המסכים של כולם יראו אותו דבר, הכל סבבה. אז זהו, תודה שנתת לי הזדמנות להראות וידאו בתוך וידאו. עכשיו בואו נמשיך לדבר. נשמע מאוד מוכר, אבל השאלה עדיין נשאלת. מה אפשר לעשות כדי לפתור את הבעיה? כמו שראית בדוגמה שנתתי, אפשר להבנות את הסטנדרטיזציה בתוך התוכנה. ככה שבעצם כל דבר שניקח מהסביבה הסטנדרטית שלנו, ייצר מלכתחילה מידע שהוא סטנדרטי, בלי שנצטרך לעשות שום עיסוקים מסביב לזה, בלי לקבוע שכבות, בלי לקבוע סטיילס, בלי לקבוע כל מיני דברים מהסוג הזה. ובעצם אנחנו מקבלים משהו שהוא מובנה בתוך התוכנה, שעל ידי שימוש בו אנחנו מונעים את כל התקלות שאנחנו מכירים. נגיד שאני מסכים איתך, נגיד שגם הצופים שלנו מסכימים איתך. אבל, ויש פה אבל גדול, אנשים עובדים לא מאתמול באוטוקאד, הם עובדים שנים, יש להם הרגלים, הם מכירים פקודות בעל פה, מאוד נוח להם בסביבה שלהם. עכשיו בא דני קורן ומציע לשנות את השיטה, להטמיע משהו חדש. כמה זה קשה? כמה קשה להטמיע את השיטה שלך? אז ככה, ברמה המעשית ממש לא קשה. יכול להיות שאנחנו במהלך יום עבודה אחד מתניעים תהליך אצל עובד אחד במשרד, ומלמדים אותו גם להפיץ את הבשורה לכל העובדים האחרים. ככה שמעשית אין פה הרבה מאמץ. הבעיה היא בעיקר בעיה פסיכולוגית. אני מציע, מה שקודם הרשית לי להראות וידאו, אני ארשה לעצמי עכשיו להראות תמונה. בתמונה הזאת מה שאנחנו רואים זה שרק 2% מהאוכלוסייה בעולם המערבי, האוכלוסייה הבוגרת, הם כאלה שאוהבים שינויים ואוהבים דברים חדשים ומוכנים לקחת סיכונים ומוכנים לעשות הרבה בשביל להיות מאושרים ושלמים עם עצמם. ויתר 98% האחרים הם כאלה שיש להם אזור נוחות מאוד צר.
הם לא מוכנים לעשות שינוי. אתה מכיר בעצמך שבאת והתקנת אוטוקאד 2016, brand new על איזשהו מחשב, ומיד הדבר הראשון שהתבקשת, בוא תחזיר אותי אחורה בזמן. איפה הטולבר שלי? איפה הכפתור שהיה לי פה בעכבר? זה מאוד טבעי, אנשים רוצים רגילים שלהם בחזרה, הם רוצים סביבה הנוחה. זה טבעי, אבל כמו שאמרתי קודם, אם אתה תיתן להם דברים שברגע שהם ינסו אותם, הם מיד יגלו, כשהם עובדים הרבה יותר קל והרבה יותר מהר, הם די מהר ירוצו לשם. זאת אומרת, אני יכול להגיד לך שאפשר לעבוד כמה שעות טובות באוטוקאד, בלי להחליף את הכל במובן. זאת אומרת, אתה בכלל כמעט לא נוגע בכלים של אוטוקאד כמו שהם מגיעים מהבית, אלא מה שראינו בסרט קודם, אתה נותן מידות עם הכלים של המידות בתוך איזשהו פלט, אתה כותב טקסטים בגרירה, אתה עושה הרבה מאוד פעולות שאתה בכלל לא מטייל במקומות שהם לא יצרניים. אחת הבעיות באוטוקאד זה שאנשים לא יודעים להבדיל בין פעולות יצרניות לפעולות שהן אינן יצרניות. זאת אומרת, הם הולכים ללייר קונטרול וממציאים שכבה חדשה, שדרך אגב זה כאילו כישלון לקאט סטנדרט. לא ממציאים שכבות חדשות, השכבות צריכות להיות מוכנות איפשהו, או להיווצר אד-הוק בזמן שאני גורר משהו. בעצם זה חלק מהסטנדרטיזציה של המציאים. פעם אחת להמציא כל השכבות, כל הטייפליין, טקסטיילס, כל הדברים האלו, ולעמוד בהם, ולא להמשיך. ואז בעצם אתה אומר, אני מלמד אותך רפרנט יקר, שהוא הנציג של ההנהלה מול יתר העובדים במשרד, אני מלמד אותך להוסיף תוכן שלך חדש לאותה מערכת לפי חוקים נורא פשוטים, נורא ברורים, ואתה מפיץ את הבשורה עכשיו. כל הידע הזה הוא עכשיו של המשרד, הוא לא שלי. אני הלכתי היום למשרד אחר, אני הייתי צריכה אתמול, אבל היום אתה יכול לשאול אותי שאלה, ואני אשמח לענות לך, אבל הידע הזה הוא כבר שלך. זאת אומרת, המשרד רכש לעצמו פה איזשהו נכס, כאן סטנדרט הוא לא נטל, הוא נכס. אני רוצה להעלות עוד סוגיה. ידוע שרוב משתמשי אוטוקאד משתמשים רק ב-10% מהפקודות בסיסיות של האוטוקאד. ולדעתי זה לא בעיה, זה בסדר, כי התוכנה מאוד מורכבת, היא לא מתאימה לכל דבר, יש תחומים, והבעיה היא אחרת. הבעיה ואתה טוען שרוב המשתמשים בוחרים בפקודות הלא נכונות. זאת אומרת, פקודות לא יעילות או לא מתאימות לארכיטקטורה בכלל. תרחיב בבקשה בנושא. אז ככה, קודם כל אתה בחור מאוד אופטימי. הלוואי והיינו משתמשים ב10% מהתוכנה. זה לא אני, זה סטטיסטיקה עולמית. למעשה אנחנו משתמשים בהרבה פחות, אם אני מסתכל על הסטטיסטיקה בתוך אוטוקאד ועל נתונים שאני מכיר מתוך אוטודסק, מהמחקרים שהם עושים, מראים שיש משהו כמו 1,700 פקודות, ואנחנו משתמשים ב-20-30, ולא דומה ל10%. אני ראיתי 150, אבל בסדר. אבל בסדר. בגדול, מה שזה אומר, זה שבן אדם צריך לשאול את עצמו באיזה 20-30 אני משתמש, ואיך אני משתמש בהם הכי טוב שיש. ואני בשנתיים האחרונות מנהל עסק שהמהות שלו, או חלק מהמהות שלו, היא לחקור בעצם מהם ה-best practices בתוכנה בכלל, ואוטוקאד בפרט כרגע. זאת אומרת שאני ממש לוקח פקודה, עושה לה סוג של בנצ'מארק, ובודק כמה קליקים אני צריך להקליק, וכמה אני צריך להזיז את הידיים ולעשות כל מיני עמידת ראש, כדי להגיע לתוצאה מסוימת. למדתי לבדוק מהי הדרך הנכונה, מהו ה-best practice כדי להשתמש בפקודה ולהגיע לתוצאה אופטימלית. ומהדבר הזה נולד עולם שלם של ידע, שאפשר לקבל אותו היום בצורה מקוונת, אונליין. והדבר השני שאנחנו עושים, אנחנו באמת מפתחים את הידע. כי זה שיש יכולות לתוכנה ויש בן אדם בקצה, אם הוא לא ידע מה עושים, אז הוא לא יקרה כלום. הוא בעצם צריך שיהיה לו את הידע המאוד מתומצת, מאוד מרוכז, כדי לעשות את העבודה היומיומית שלו, וכל היתר לא חשוב. זאת אומרת, זה שיש עוד 17 אופציות אחרות לעשות את
אותו דבר, אבל בדרך ארוכה יותר, או לא נכונה, או בעייתית, זה לא ייתן שום דבר. אם אנחנו נחזור לתחילת השיחה, אמרת שהכל במבחן תוצאה. אז מה יעשה מבחן תוצאה למצוין? מבחן תוצאה מצוין יכול להיות בכמה סצנריונים אפשר להסתכל על זה, כדי שאנשים, הצופים שלנו יבינו על מה אנחנו מדברים. אז תאר לך שעכשיו הבוס מחליט לנגן את זה מוזיקה במשרד, ואומר לכולם שהמוזיקה תעצור, אתם תפסיקו לרוץ, וכל אחד יתיישב ליד המחשב שעומד מולו. הוא ירגיש מיד בבית, יש לו את אותם כלים שיש בו מחשב שאיפשהו יושב בדרך כלל. הוא יודע מה הוא צריך לעשות, כי הוא ארכיטקט או מהנדס שהוא למד מה צריך לעשות, ועכשיו הוא ממשיך מאותו מקום שהחבר שלו עצר. זה מין, נשמע קצת איזשהו משהו קצת... שיינתי את התמונה, זה כל המשרד ו... אני איש של תמונות, כולם רצים, אבל בוא נגיד שאם אנחנו מסתכלים על זה קצת יותר ברצינות, לקלוט עובד חדש במשרד בפרקטיקה של תכנון, דבר מאוד מסובך היום, בעיקר כי אין סטנדרטיזציה, ומשרד סטנדרטי הוא משרד שקל לו מאוד לקלוט עובד, אני נותן למשרד כזה פחות משבוע עבודה והבחור מתחיל לייצר. זאת אומרת, הוא מתחיל להצדיק את המשכורת שלו מהחודש הראשון, אולי פחות השבוע הראשון. אני ממליץ מאוד בחום לא לתת לאיש כזה או אחר לחנוך אותו, לעשות לו חפיפה או לקלוט אותו לתוך הסביבת עבודה, להסביר לו איך זה עובד, כי כל אחד יסביר משהו אחר, כי אין סטנדרט. אם אין, אתה יודע, העבודה הולכת מצוין עם נוהלי עבודה, בעיקר במקומות גדולים. אז אני יכול לספר סיפור מתוך זה שאני בערך פעם בשבוע נמצא באינטל, ואני יכול לספר שמי שבאינטל הולך בחדר מדרגות ועולה או יורד ולא נאחז במאחז יד, אז יכולים לפטר אותו מהעבודה, ואז כולם אומרים, וואי, אני רוצה לעבוד במקום כזה. ואז מתחילים לחשוב שבעצם מדובר במקום שהוא מאוד מסוכן, ויש בו הרבה מאוד תרגולות של נטישה של הבניין, כמובן דרך חדרי מדרגות, ובגלל שכבר קרו כל מיני תופעות, אז המציאו נוהל עבודה שמציל את האנשים שלא ישברו ידיים ורגליים בראשים. אז יש בזה היגיון מאחורה. קאט סטנדרט טוב מאוד עוזר לקלוט עובד בקלות למשרד, משהו שבכל צורה אחרת החלופה היא קשה מאוד ועולה בכסף. אז זה מבחן תוצאה מצוין, כמובן שזה נותן הרבה גמישות ניהולית להנהלה, להגיד אני צריך עזרה בפרויקט מסוים, אז אני יכול להזיז אנשים מפרויקט א' לפרויקט ב', יכול פיזית, אפרופו כיסאות מוזיקליים, להושיב שניים אחד ליד השני, כי הם עכשיו עובדים על משהו שמאוד נוח לי שהם יושבים אחד ליד השני, כי הם מייצרים יותר. חוסכים את הזמן הליכה, זה לא חזור, ופתאום הכל נורא קל, כי הכל נראה אותו דבר אצל כולם. אז זה מבחן תוצאה טוב. מבחן תוצאה ככה טיפה יותר לעומק, אומר שבתנאים של סטנדרטיזציה מהסוג שתיארנו פה, הם תשתית מצוינת לדברים שיש בהם הרבה אוטומציה. זאת אומרת, ברגע שהכל מתומפלט ככה, בצורה מסודרת, ויש לך טמפלט לכל דבר, והכל מתחיל ונגמר, אתה יודע בדיוק במה לצפות בכל קובץ שהתחלת לבנות על סמך כל הדברים האלה, אתה יכול ליצור צופים, מתומפלט ממילה טמפלט. כן, אתה יכול לצפות שתוכל לייצר הרבה אוטומציה. אוטומציה זה דבר מאוד פרודוקטיבי, לא רק בגלל שדברים יכולים לקרות מעצמם, אלא כשאתה יודע, מי כמוך יודע שבתוכנה אם משהו עובד, אז הוא תמיד עובד, ואם הוא פעם לא עובד, פעם עובד, פעם לא עובד, אז כנראה שיש איזה באג, איזה נכון צריך למצוא אותו ולפתור אותו, אבל זו כל החוכמה, זאת אומרת, אחרת אין לזה הצדקה לכל ההשקעות הכבירות האלה, אפשר לחזור לשולחן הסרטוט, מכונת צילום, ונחזור כמה שנים טובות אחורה, והכל היה בסדר, כמה אז. טוב. תודה רבה, אני מאוד נהניתי מהשיחה, אני מקווה שזה היה גם שימושי בשביל צופים שלנו. גם אני, תודה רבה. להתראות, תודה רבה.